עכשיו אנחנו נעבור להרצאתו של המחבר הספר, כמו שאומרים ביהודית, בעל המחבר של הספר באר שבע עיר הרביעית. אני לא יודעת אם זה מכוון שהוא גם רצה לרמוז לממד הרביעי, ואם כן, אז הפריפריה כנותנת איזשהו ממד רביעי על קיומם של הדברים כולם. איתן ירצה על האוניברסיטה בבאר שבע, מקור חיים או מכת מוות לעיר. אחרי כן אנחנו נפתח זאת לדיון. אני רואה שנמצאים איתנו גם פרופסור אביה ספיבק, שאולי ירצה, אנחנו נשמח מאוד לתגובה גם מצדך. ונפתח את זאת אחרי זה לדיון כללי. בבקשה איתן. טוב, בסך הכל, תראו, ההרצאה בעצם, או הדברים שהכנתי, באמת מתייחסים לשני מושגים, מזרחיות ופריפריה. אני חושב שהמזרחיות זה משהו שצריך להתגבש ובעצם להיות ההפך מהמהות שבה מדינת ישראל מתגבשת. מהות דמוקרטית, עממית, אנושית, כי בעצם מדינת ישראל שבויה באשמתה, לא באשמתה, בתוך איזשהו נתיב אירופוצנטרי, שאני לא יודע אם הוא קיים באיזשהו מקום בעולם, של הערכת עוצמה, של כוחניות, של ריכוזיות. והספר שלי בסך הכל מבקש לקחת מקום, מקום מזרחי, מקום נכשל, חסר רוח חיים מחוץ למקומות שתולים שלשם מגיעים דולרים מארצות הברית וכסף מירושלים וסטודנטים מתל אביב ואחר כך חוזרים לשם. והספר שלי מבקש לקחת מקום ועל בסיס המהות הדמוקרטית של מקום ליצור שותפות בין יהודים מזרחים לבדואים. לא פשוט. בין רוסים ובין קיבוצים לשתי הקבוצות. ואז ברגע שאני אצליח ליצור ברית בין מזרח למערב, קודם בין המזרחים לבין עצמם, ואחר כך בין מזרח למערב סביב ערכים עממיים באמת של חברה עדיפה על כלכלה, כי כלכלה לא תהיה חזקה בפריפריה, במציאות הגלובלית, אבל כל השאלה זה אם תהיה שם רוח של חיים, רוח של יצירה, כוח חיים שבא מההמונים ויוצר מציאות שבה למרות היעדר רמת חיים אתה מקבל תסיסה אמיתית שבאה מכל מקום. ובעצם זאת המטרה, וזה לפעמים בא על חשבון, על חשבון דיוק, אבל אני לא מניח שזה בא על חשבון דיוק, זה בא בהחלט על חשבון מה שאהרון קרא מקורות סלקטיביים. אני אקדיש 5-6 דקות לשתי סוגיות. אחת, זה מה זה הספר. שתיים, קצת לגבי איך צריכה להיבנות המזרחיות הזאת, כי זה סיפור מאוד לא פשוט. יש כאן תרבויות עדתיות שהן החומר הגלם והלבנה האמיתית המרכזית. ויש כאן סוציאליזם, ויש כאן עממיות, ויש כאן דמוקרטיה עממית. כי כל דבר אחר הוא כבר הופך את הפריפריה לשרת של המרכז. רק התייצבות חד משמעית יכולה לעשות משהו. אז תראו, האירופוצנטריות הישראלית בעצם נוצרה סביב שני הקונפליקטים הגדולים לדעתי, או לפחות שהכי רלוונטיים לאירופוצנטריות, מול ערביי הארץ ומדינות ערב
ומול יהודי המזרח. האירופוצנטריות הזאת היא בעצם משהו שמדינת ישראל לא יכולה לסגת ממנה בשום פנים ואופן. הזכות של היהודים על הארץ, יותר מאשר היא נובעת מזכות אבות, היא נובעת מהעובדה שכל המהלך היישובי כאן היה מבוסס על הפרחת שממה, עליונות תרבותית וטכנולוגית. זה הייתה הרוח של המתיישבים, וזאת הייתה רוח התקופה, וזה מה שקבע בשטח. עוד באר ועוד תחנת כוח. לגבי יהודי המזרח יש פה סיפור מאוד מעניין. התייחסות, אי אפשר שלא להשתמש במונח גזענית, למרות שזה לא הקטע כאן, כלפי אחים, כלפי מישהו מהמשפחה שלך, זה משהו שאתה לעולם לא תרצה להודות בו, אתה תרצה להראות שצדקת כי עשית לו רק כי אהבת אותו. מי שמסתכל על הפערים המעמדיים הדתיים היום ושואל את עצמו, ריבונו של עולם, מדרדרי, לאף אחד לא אכפת. המסקנה היא שזה שומר על היציבות החברתית שלנו. שנות ה-50 והשסע העדתי של פסילת תרבות, שזה בעצם הפיכת אדם לכלום, מתגלגלת לפערים מעמדיים שמצדיקים את אותו דבר. כעסת עליי שלקחתי לך את התרבות הלבנטינית, תאכל אותה עכשיו. וכמובן שהשסע הלאומי, הביטחוני, מזין יחס מאוד בעייתי לחלשים, להשקפת העולם של החלשים. מה זה תרבות עוני אם לא השקפת עולם של חלשים? הממסד השם, תן לי יותר. תאמינו לי שזה נכון, אבל זה השקפת עולם לא לגיטימית. כי היא באה מצד החלש. האירופוצנטריות והנושא הביטחוני מאוד מתיישב. ואז האירופוצנטריות יורדת לנגב, למדבר בשנות ה-50. יורדת למזרח. וכשם שהיא יורדת למזרח, היא מתעלמת מהעיר העתיקה. אני לא יכול להרחיב, אין לי זמן. הוותיקים, טוביהו, מבקש שיהיו מקסימום ותיקים, ואני לא אכנס. הנושא של אירופוצנטריות בא לידי ביטוי בסלקציה וכולי, והעדפת עולים אחרים. אבל מה אני מנסה לעשות בספר בעצם? אני מנסה לקחת את הגישה הזאת של ההתעלמות מהמזרח, במזרח, אצל הוותיקים, ושימו לב, אני לא בא בטענות כלפי הוותיקים. זאת רוח התקופה, זאת מהותה של המדינה. אני לוקח את הספר במידה רבה כלפי המזרחי, ואני אומר לו, תראה מה עשתה ממך באר שבע. היא התייחסה אליך כאילו בחיית דינק, מה אתה עושה פה במזרח, לבנטיני שכמוך? פה אנחנו צריכים עוצמה. המזרחי בבאר שבע זו דוגמה טובה לאדם מיובש, כפו. ואז, למה אני עושה את כל זה? כי אני אומר, רוצה להגיד לו, עד שלא תתחבר לתרבות שלך, עד שלא תבין את המשמעות של המזרחיות במצב הבעייתי שלך, של קבלת האדנות, של חיפוש הישועה תמיד מבחוץ, תמיד יבוא איזה טרנר, איזה ברוורמן, תמיד יביאו את גוטמן להפועל באר שבע, תמיד מחפשים את המושיעים. אני רוצה להגיד למזרחי, תראה לאן הגעת, דרך האירופוצנטריות או דרך שלילת מי שאתה בעצם. אתה לא באמת מעריך הישגיות, כמו שהאשכנזי מעריך אותה, האמריקאי מעריך אותה. תודה בזה, תאהב את זה, כי אם לא תאהב את זה, אתה בעצם תפסיק להיות בן אדם. החופש שלך ילך לאיבוד, הביטחון שלך ילך לאיבוד, תחושת היצירה שלך תלך לאיבוד, ואז אתה אפילו תשיג הישגים בבית הספר הרבה יותר נמוכים ממה שאתה, איך אומרים, רוצה להשיג או יכול להשיג או לא משנה. ואת כל זה אני אומר למזרחי, כדי שתיווצר הקואליציה היהודית-מזרחית עם הבדואים.
כי מה הבעיה? מה אומר לך האשכנזי בבאר שבע? טוב, לך תגיד ליהודי המזרחי שהרי הוא שסניק, הוא ליכודניק. והספר שלי פשוט מציב תמונת מראה, וברור ששלום אביטן יגיד עליי שאני גזעני, אנטישמי, כי אני רוצה להגיד לו, שלום, תראה מה נהיה מאיתנו. המזרחים המצליחים, בהרבה מאוד מקרים לצערי, הפכו לדמויות חלולות של כסף. ואילו העניים שלא הצליחו עם הכסף, נמצאים בעמדה של ייאוש, של רפיון. ושתדעו שכל התזה שלי, היא טובה למה שאנחנו קוראים אשכנזים וחלשים. היא אומרת, אם רק נדע לתת למזרחים להתחבר לתרבות שלהם, אנחנו נוציא מהם כוחות יצירה שברוב המקרים הרבה מאוד ותיקים לא מאמינים שהם יוכלו להוציא מהם. הקטע השני הוא לגבי הסטיגמה של באר שבע. הקטע הוא שלמרות שהביאו כל כך הרבה אירופוצנטריות, באר שבע היא מקום שהממשלה הייתה אדישה כלפיו. היא העדיפה את הספר, את שדה בוקר, את דימונה. הממשלה גם לקחה את הבדואים מבאר שבע ומנעה ממנה עורף אוכלוסייתי כזה וכו'. ואז למה הפכה באר שבע שהיא בעצם ארץ אחרת? ואני, לגבי רינו, אני, הירוק והצהוב הוא משמעותי. הגליל הוא בכל זאת מקום שיש בו איזושהי הילה עברית עם ראש פינה, עם מטולה. והנגב הוא יותר מזרחי, פריפריאלי, הוא לא עברי. ואז למה הפכה באר שבע שנושאת איתה את העול של עיר מחוז למקום שקמע לכוח? ותיקים לא באים אליו. הממשלה אדישה כלפיו. כי הוא לא כפרי, הוא לא טכנולוגי, הוא לא תופס אדמות. ואז הכמיהה הזאת לכוח יצרה מצב בבאר שבע. אתה מביא לנו קצת כסף? אתה בא אלינו? נעשה לך פרויקט. בוא, תבוא אלינו. באר שבע נראית כמו אוסף אינסופי של דחיפות ללא כל קשר, חד פעמיות. אני מסתובב עם אנשים בבאר שבע, אהרון, ב-2006. הם אומרים לי, אתה יודע, זאת לא עיר מכוערת, זאת העיר הכי מכוערת בעולם. ואתם יודעים גם למה היא מכוערת, לא רק בגלל שהיא נראית כמו אוסף של דחיפות, מכיוון שההמונים לא חיים שם. הבדואי לא רצוי בבאר שבע. המזרחי בבאר שבע הוא בעיה, כי הוא לא יכול לשלם ארנונה. אז יש חיים במקום אחד, אבל נשאלת השאלה אם העוצמות האדירות והמגמה הכל כך גדולה הזאת של האוניברסיטה, של גידול והתעצמות, היא לא בעצם גורם שמייבש את כל מה שמסביב, ואני תכף אגיע לזה. הסוגיה השנייה היא בעצם מצוקת הפריפריה בעידן הגלובליזציה. הספר של זיגמונד באומן, גלובליזציה הגורם האנושי, בגלל שהגלובליזציה היא בעצם לא אנושית, בא ואומר, האדם המקומי שלא נייד, שהוא לא חלק מהעולם הזה, נמצא בסיטואציה של איבוד שליטה. מה זאת אומרת? פתאום מנחיתים עליו את אינטל. מאיפה העוצמה הזאת? מה קורה שם בפנים? הוא לא מבין. בן אדם שחי ללא משמעות, ללא פרשנות, הוא לא שותף למהלך שהוא המהלך הכי אנושי שיכול להיות, של קביעת משמעות ופרשנות. ואז תראו בעצם, מה שאני בא ומנסה להגיד זה שבלי שנכניס לאדם הפשוט, לבדואי בכפרים הלא מוכרים, למזרחים בשכונות של באר שבע, שאני אומר לכם, אין לכם מושג על שני דברים. כמה האנשים האלה במצוקה, וכמה אם לוחצים עליה על כפתור האהבה והאמונה ביכולות שלהם, אבל דרך הערכים שחשובים להם, וזה אותו דבר, אתה מוציא מהאנשים האלה אנרגיות שאתה, אני חושב שאף אחד לא מאמין. ומה הרעיון הכללי? הרעיון הכללי שלי לגבי הפריפריה ובעיקר הנגב, שבאר שבע אמורה להיות אבא שלו, אבל כרגע היא ממש לא בשלה לזה, היא בדיוק ההפך. הרעיון שלי זה בעצם לבצע איזשהו מהלך של היערכות בפריפריה ולבנות את אותה מזרחיות
שמסוגלת להתמודד עם מציאות של שוליות מאוד מאוד קשה. שוליות חברתית של חוסר השפעה, של חוסר יצירתיות. ומה שאני אומר זה שהדבר הבסיסי שנותן לבן אדם תחושת משמעות זה התרבות שלו. ושימו לב כאן, אני תמיד נשען על תרבות עדתית. אני לא יודע מה זה מזרחיות באופן גדול כמזרחיות, כן, שסית או משהו אחר. אני גם לא כל כך מעדיף, לא נוטה למושג יהדות, אני אוהב יהודיות. אדם בא מקהילה, חי בעיראק, חי בתימן, היה שם מרקם חברתי-כלכלי, וזה הוא. המבוגרים יותר, הילדים פחות. אבל המצב של שוליות חברתית מזמין אליו את אותו, את אותה תרבות עדתית מחדש, שנפסלה בשנות ה-50, ותמיד שיש מצב של שוליות, היא חוזרת לאותם אנשים. היא מזמינה את התרבות הזאת, ואז מה שאני אומר זה דבר כזה. אם ניקח את כל התרבויות העדתיות המזרחיות כרגע, וניקח גם את האתיופית בעניין הזה, כולנו יודעים שמדובר כאן באורח חיים מתון. פחות הישגי, חברות מסורתיות. דיברו כאן, מאיר בוזגלו דיבר על מפעל אינטלקטואלי אדיר של להפוך את תרבויות עדות המזרח למשהו רלוונטי. מזרחים חיים במדינת ישראל בחוסר רלוונטיות מוחלט. הדבר הכי חשוב לבן אדם והאדם הוא התרבות שלו. זה מה שהוא חושב, מה שהוא מאמין, מה שנותן לו משמעות. ואם אני לוקח בפעם הראשונה במדינת ישראל תרבויות מתונות, ומהן יוצר ורוקם תרבות עממית שתכניס רוח לציבור שיודע שהוא לא על הרכבת של הגלובליזציה. אפשר לעשות עם זה משהו, ואלה דברים פשוטים. לדבר על זכויות של עובדים, על מפעלים של סולידריות, אבל מה? לעשות איזושהי פעילות חברתית, קהילתית נלוות, שחוקרת, שבודקת, שכאילו, לפעמים כאילו יונקת מהדפוסים במרוקו של עממיות, של שוויון, לתוך מציאות בפריפריה. ואותו דבר עם הבדואים. אפשר לתרגם הכנסת אורחים לאיזושהי מציאות של שוויון, של סובלנות, של סולידריות. אף אחד לא בודק את זה, אף אחד לא מנסה לעשות את זה. זה מה שחשוב לאנשים, וזה לדעתי מאוד חשוב. בלי זה, יש בבאר שבע אוניברסיטה, אבל כל הכוח הוא כוח טכני. דיברו פה על פורמליות. הוא כוח טכני, הוא כוח מסוגר בתוך האוניברסיטה. הוא כוח פורמלי. כוח חיים אמיתי שמנשב ברחובות, לפעמים גם בלי שיש שם אף אחד, זה כוח שבא מההמון, זה כוח שורשי. זה כוח כללי. אתה יודע ש100 קילומטר מפה יש מישהו שקשור לבאר שבע. כשהיה שוק בבאר שבע, עם המפעל הטורקי, יכולת להרגיש את זה בקירות. היום בקירות של באר שבע אתה יודע שאף אחד לא תלוי בהם. אז באים קצת לביג. אבל אין שם איזושהי זהות, אין קשר אמיתי עמוק. אוקיי. בשביל שבעיירת פיתוח, דימונה, אופקים, או בכפר בדואי, מישהו בכלל יתחיל לחשוב על מזרחיות כעל איזשהו מהלך רציני. מה אתה בא לנו עכשיו עם עממיות, עם איזה סוציאליזם ישראלי, מזרחי כזה, בדואי, אתיופי? שמישהו יתחיל לחשוב על זה ברצינות, צריך מקור השראה. צריך להראות שפעם זה היה פה. צריך להראות שבדואים ומזרחים ועותומנים אלה קבוצות שבמהלכים אוריינטליסטיים באמת הציגו אותם בצורה מאוד חסרת הערכה. בגלל שהומניות ואנושיות וחברתיות זה משהו מאוד לא רלוונטי. מאוד לא רלוונטי. ולכן צריך איזשהו אבא. אבל מה קורה בנגב ובבאר שבע? יש לנו את האוניברסיטה באמצע.
אפשר לחצות את מדינת ישראל בקריית גת, החלק מצפון זה כחול, כל השאר זה אדום. אבל באמצע השטח האדום, שנמצא במצוקה, יש איזשהו ריבוע כחול מאוד מאוד חזק. לפני שבוע היה דיון באוניברסיטה, האם האוניברסיטה בבאר שבע היא מגדל שן או מגדלור? בעיניי האוניברסיטה היא מגדל שן שהוא מגדלור אירופוצנטרי. הוא מייבש, הוא משתק את האתיופי שיושב שם ואומר, רגע, מה המשמעות של החיים שלי בכפר כשהייתי אוטונומי? באוניברסיטה, מה היסוד לכל מצב של תלות של אדם באדם, שבעיני האתיופי זה המשבר של ההגירה שלו? הוא איבד את העצמאות שלו, הוא תלוי, הוא במרכז קליטה, הוא איבד את העצמאות והחופש והחירות שלו. האוניברסיטה הוא מוסד שהוא בעייתי. עכשיו, אין לי כלום נגד האוניברסיטה, אין לה כוונות רעות, אבל היא מייבשת, היא מקפיאה. מה המשמעות של נשים בדואיות שהולכות ללמוד? יש לזה משמעות פוליטית. אם הנשים הבדואיות יפרקו את החברה הבדואית, אז הגברים הבדואים יאבדו את האדמות שלהם. אבל צריך לחשוב על זה, אני לא אומר שזאת בעיה קלה. אבל האוניברסיטה באובססיביות מפרקת את החברה הבדואית לגזרים. מפרקים את החברה האתיופית בין ילדים להורים. מי יטפל בזה אחר כך? מי ישמר את התרבות הבדואית כדי שבישראל יהיה גם בנגב משהו אותנטי, מישהו שגדל במקום, ונוכל לדבר על דמוקרטיה דרך מקום, שלמקום בכלל תהיה משמעות, שאני שכן שלך, וזה יותר חשוב מהאח היהודי שלנו באמריקה. האוניברסיטה קשורה לתל אביב, באים מרצים, באים סטודנטים, תאמינו לי, אף אחד לא רואה את באר שבע. זה מקום שהוא בלתי נראה, העיר והאוניברסיטה, לא רואים אותה. עומר מיתר ולהבים, הוקמו אחרי הרבה שנים כדי לחתוך את הרצף ההתיישבותי הבדואי בין עזה, רעת וחברון. מי יחבר בין יהודים מזרחים לבדואים ככה? ברגע שמזרחים יעשו איזושהי קואליציה, וזה לא פשוט, ואני עשיתי כל מה שיכולתי, וזה ספר שמשמיץ קודם כל, הוא ברור שהוא יוצא נגד האירופוצנטריות, כי אנחנו חיים פה על מערכת אדירה של כזבים, של ריכוזיות ושל כוחניות, עם שיעור עורכי הדין הכי גדול בעולם, עם מוסר התשלומים הכי נמוך בעולם, עם מספר תאונות הדרכים הכי גדול, מערכת של כזב וטיוח בכל מקום, שחיתות פוליטית, שחיתות בבתי הספר, מערכת חינוך מתייחת ומכזבת בפריפריה. אם מישהו פעם יבדוק איך בעיירות הפיתוח מעבירים תלמידים מבחני בגרות בצורה מגמתית כדי לא לשבור את היציבות החברתית, הוא יהיה מזועזע. ואני אומר לכם, תעשו ועדת חקירה על זה, תוך שבוע יש לכם אמצעים מזעזעים. ולכן כשהאוניברסיטה ניצבת באמצע, כגוף שהוא המעסיק אדיר של עובדי קבלן, איך אני אגבה סוציאליזם? כשהוא מפריד בין עדות ומעמדות יהודיות, איך אני אעשה את זה? כשהוא מפריד בין יהודים לבדואים, איך אני אעשה את זה? קשה לי לעשות את זה. אז אין לי כלום נגד האוניברסיטה, אין לה גם כוונות רעות, אבל היא בכל זאת גורם שמפריע. אני מקווה שנתתי תשובה על חלק מהדברים, וברור שהכתיבה והתיאור של הדברים זה ניסיון להפיל אסימונים אצל אנשים. והדיוק לא קדוש, כי הדיוק קדוש במדע, אבל המדע הוא לצערי לא מספיק חברתי, לא מספיק אנושי, ואני עושה את זה בשמחה כשלפעמים אני לא מדייק. תודה רבה לאיתן.